יש, רבותיי, אז בואו אני אגיד לכם דבר כזה, תראו. יש עניין גדול שכל אחד ישתדל לעשות אפילו 4 פעמים התרת נדרים עד יום הכיפור. הפעם הראשונה זה היה צריך להיות היום. גם מי שפספס את היום, עדיין יש לו על מה לסמוך, בעזרת השם שיהיה לו לפחות 3 פעמים. אבל למה היום? בלילה אסור. בלילה לא עושים, כן. נוהגים לעשות ביום, יש על מה לסמוך, נוהגים לעשות ביום. נסביר. היום זה כף באב, הוא מוזכר בהרבה ספרים, אבל תדעו לכם שזה מוזכר גם בכתבי אב. ולמה אני מזכיר את זה? כי ההבדל בין רבנו הארי לבין ספרים אחרים, שספרים אחרים יכולים להגיד את זה בתור בור, בתור רמז. אצל רבנו הארי הוא אומר את הפסוק, משמע שיש שם סוד בפסוק הזה. מה שהפלא הוא שיש עוד פסוק בשיר השירים, דומה מאוד לפסוק הזה. הרי הפסוק הזה אומר, אני לדודי ודודי לי, הרועה בשושנים. וזה בפרק ו'. אבל יש פסוק לפני זה בפרק. זה אותו דבר בדיוק, רק ההבדל הוא, במקום אני לדודי ודודי לי, אז זה דודי לי ואני לא. אז שואלים, אז למה לוקחים את הפסוק הזה? אולי ניקח את הפסוק ב' ונקרא לחודש דלול. דלול זה דודי לי ואני לא. מסבירים המפרשים שיש הבדל בהנהגה בין חודש אלול לבין חודש ניסן. חודש אלול זה הכנה לתשרי. לכן אנחנו תמיד כוללים את אלול ואת תשרי ביחד. זה הסליחות וכולי, כל העניין הזה. יותר הכנות. הרבה יותר הכנות, סליחות ותחנונים מאשר חודש ניסן. יש מחלוקת, מי צריך? יש, כתוב שעם ישראל באים לקדוש ברוך הוא ואומרים לו, ריבונו של עולם, השיבנו אדוני אליך ונשובה. אתה תשיב אותנו, אנחנו נחזור. הקדוש ברוך הוא אומר לו, שובו אליי ואשובה אליכם. מה המחלוקת פה? מה הוויכוח? הוויכוח, רבותיי, זה מי עושה את הצעד הראשון. שהוא הצעד הכי קשה. עם ישראל אומרים לקדוש ברוך הוא, השיבנו. החיים שלהם זה 861. 100 פסוקים. שבתוכם זה הפסוק הזה, צמצם את האפשרות. ואם היינו אומרים 10 פסוקים, עוד יותר מצמצם את האפשרות. רבותיי, לא 10 ולא 5 ולא 2. יש רק פסוק אחד ויחיד בכל התנ"ך כולו, שהגימטריה שלו זה 861. שהפסוק הזה, למשפטיך עמדו היום, וכתוב בזוהר שאיפה שכתוב היום, הכוונה